אם צריך להגיע לאדם, יגיע לך עד הדלת, עד הבית. ואם לא מגיע לך, אז למה? למה לגוע מה שלא שלך? הרבי אומר צריך לעשות כלי לפרנסה. יש לך כלי, ברכה, זהו. מה יבוא אחר כך? זה ברכת השם. תבינו שהרדיפה לא תוסיף. אתה יודע מה? הוספת עוד. מחר הלך ראש מנוע כל מה שעשית הלך. היה אדם אחד, אבא תמיד היה מספר את זה, שאף פעם לא עובד בחול המועד, אין נהג אוטובוס. שנה אחת היה עומס, הוא החליט עם אשתו שהוא עובד בחול המועד, אין ברירה, ילדים, ככה, פרנסה. תשמע, במקום 500 שקל ליום, 3,000 שקל ליום, ככה וככה וככה. קיצור, עבד בחול המועד, הרוויח עוד איזה בוכתה. אבל מגיע השביעי של פסח, צריך לעזור לאישה, בהם אורחים, בהם זה. בא להפריד איזה בשר מהמקרר, משהו מהמקפיא, לא הלך, הכניס איזה סכין. קיצור, עשה שם איזה דפקט, הלך המקרר. כל מה שהרוויח, שם על המקרר חדש. משתו ראיתי שטבח שמו, אם לא הייתי עובד נופת עם שלם. אם לא היית עובד, לא היה קורה נזק. כמו אחד שחמיב נפטר, וטבע ירושה. דין תורה, בנות במקום בנים לא יורשות. יש בן אחד אפילו. אסור לבנות, לא תחכו. אם הבן ירצה לתת לה מתנה, בתור מתנה, לא ירושה. ירושה אין ירושה. ירושה של הבנים, דין תורה. הולך בבית משפט של הגויים, כמו במדינה. טבע, קיבל $100,000. אחרי שבוע הלכו להקליות. צריך השתלה, צריך זה, $100,000. אמר לי שאתה ראית, אם לא טבענו, איך היינו משלמים? אמרו לו, אם לא היית טובע, לא הולכים לך הקליות. צריך להבין שעוד משכורת זה לא יביא ישועה. אם יש ברכה בכסף, מה שיהיה בו ברכה. אם אין ברכה, כל אלה נבואות לא יהיה בהם כלום. פרנסה זה לא כמות, זה הברכה של השם. ברכה במה היא תלויה? בתוך המילה ברכה יש את הברכה. ברכה לשון הברכה. מה זה הברכה? המשכה. צינור. שהצינור שלם, רק תזמין. שהצינור מפוצץ מגיע, אבל אף היא מאחורים בדרך, אז לא נשאר. קדושה של האדם זה מפתח של הברכה.